חבר אחר, כתבה ריקי זקן. יש לי חבר, יום אחד הוא הפסיק לדבר. הוא הפסיק לספר. הוא לא מגיב, לא יודע האם הוא מקשיב. והוא כבר לא מרשה לי לחבק, הוא לא מרשה לאף אחד להתקרב. ואני יודע שבתוך הלב הוא אוהב. אני יושב צמוד אליו אך רחוק, נוגע לא נוגע, לומד כיצד לשתוק. אני רק רוצה שהוא ידע לו שאני אוהב אותו. אני יודע, הוא שומע, שולח אליי מבט כפו ואצילי. ואצלו בישונים, כמו כתובות, המילים. לרוב, הוא רק מביט בצללים. אני יודע שאת הזכוכית שהוא התקין סביבו היא שלו, והוא קובע עליה. אני יודע. ואני נשאר פה, לידו. אני רק רוצה שהוא ידע לו שאני אוהב אותו.